לנסות. נו, קופיקו, אתה לא באמת יודע מה לעשות. נו, שבי כבר, נו. תסתכלי לי בעיניים. אני מסתכלת לתוך שני הג'ולות האלה שיש לך בתור עיניים. את מרגישה תשישות? את מרגישה עייפות? אני אספור עד 10 ואז תרדמי. מוכנה? 1, 2, 3, 4, 5. אורנה. אורנה. נו די, אל תעשי את עצמך. רק התחלתי, את עובדת עליי? כן. מה כן? אני מחכה שתגיד לי מה לעשות. אני מחכה שתגיד לי מה לעשות. מה נראה לך, שאפשר לעבוד עליי? מה, אני פראייר? אוקיי, אז אם את מחכה שאני לך מה לעשות, אז תקפצי מהחלון. מה את עושה? בואי נא, אורנה, מה את עושה? אני צוחקת איתך, אורנה. בואי לפה, תעמדי פה. תעמדי. הנה, שבי פה על הכיסא. שבי. קומי. שבי. קומי. שבי. קומי. שבי. אורנה, תתעוררי. אני צחקתי. קומי. שבי. קומי. שבי. קומי. שבי. קומי. שבי.